ואיש היה מתייפח, יצלם המרוכל וצועק, איי, הקודש ברוך הוא אומר מיני כולך דיברתי. איי, אבל אני חיים אומר לך, לא אמא, תמשיכי לבכות, אמא, תבכי אמא. את הכל היא מסרה בשביל אחותה, בגלל זה היא זכתה והקימה את כנסת ישראל. היו הרי היה הסמל של הצניאס, את הכל הכל נתן לשני, לכן הוא זכה שהוא עמד כמעט במרכז התוירו. בשביל אחותה, בגלל זה היא זכתה והקימה את כנסת ישראל. היו הרי היה סמל של... איש היה מתייפח, אצלם המרוכל וצועק, לא אמא, תמשיכי לבכות, אמא, תבכי אמא. בשכר צניעות שאוי סבא ורוחנו. את הכל עם עשי הקודש ברוך הוא אומר מיני כולך דיברתי. איי, אבל אני חיים אומר לך.